זו ציפור? זה מטוס? כן, זו ציפור, אבל עם כוחות על. הנה 60 שניות על עופות דורסים. דורסי יום הם סדרה של עופות טורפים שהתפתחו למכונות ציד קטלניות. בניגוד לעופות אחרים שמסתמכים על מקורם כדי לתפוס מזון, הדורסים צדים את מזונם באמצעות התופרים החדים ברגליים החזקות שלהם, ובזכות יכולות אוויריות שלוקחות את הטרף שלהם בהליכה. זאת אומרת, בתעופה. הבאז הנודד למשל, הוא העוף המהיר ביותר בעולם, ובזמן ציד אווירי הוא צולל במהירות 390 קילומטרים לשעה. לא סתם אנחנו אומרים עיני נץ. אחד מכוחות העל של הדורסים כמו הנץ המצוי הוא היכולת לאתר טרף, ומשוער שהם רואים פי 10 יותר טוב מבני אדם, או פי מיליון, אם גם לכם יש חצי צילינדר בעין שמאל. ישראל היא מעצמה של עופות דורסים וניתן למצוא בה יותר מ-20 מינים שונים של דורסי יום, חלקם בסכנת הכחדה עולמית. אז בפעם הבאה שאתם מסתכלים למעלה, עשו כבוד לשליטי השמיים, העופות הדורסים. נתראה בפרק הבא.